אהלן חברים יקרים, 20 לייב, כאן התוכנית שלנו יחד, התגובות שלכם, השאלות שלכם, השקושים שלי, הכל הולך כאן ביחד, יושב כאן ומתחבר לתוכנית, אני כבר מסתכל, על כך חוגגים מחבלים בבתי הכלא, ערוצי ספורט, נוף חשבון אזרחי ישראל, עוד מעט אנחנו ככה נראה את הרשימה המלאה של הדברים שמקבלים המחבלים בכלא, איזה... אין הרבה בראש אצלנו בעם שלנו, מה לעשות? ככה זה נראה. אבל זה חלק מהדברים. 20 לייב חברים, אתם יכולים להגיב בפייסבוק שנפתח עכשיו, גם בערוץ 20, גם ב-04-04 התוכנית הזאת. אתם יכולים להגיב, נקרא את התגובות שלכם, את השאלות שלכם. ומשה בן שמעון, שכבר אני רואה על המסך, ששואל אם אני חושב שבאמת נפתלי בנט יכול לשבת בממשלת צמאל. משה בן שמעון היקר... מה זה משנה מה אני חושב? משנה מה נפתלי בנט אומר. הוא אומר היום בקולו, בצורה ברורה, שאין לו בעיה לשבת שמאל. מי שלא נפתלי בנט אמר היום, בואו נעשה הסבר מאוד פשוט. זה הוא אמר, לא אני. אז זה לא משנה כל כך מה אני חושב. לי קשה לראות את זה, אבל, אבל זה מה שהאיש אומר. אולי מהרצון אה, הזה להחליף את הנייה, הוא מוכנים להכל. בנט אמר היום שהוא לא ישב, אה, הוא לא יישב, ככה הוא אמר, לו. הוא לא מוכן לומר, אני לא יישב בממשלה בהובלת השמאל. בואו נרשום את המילים האלה, הובלת השמאל, ככה ונסביר אותם. וגם הוא אמר, לא יושב תחת יאיר לפיד, בואו נרשום תחת יאיר לפיד. אז בסדר, בסדר לא יושב תחת יאיר לפיד, למה? כי הוא רוצה את ראש הממשלה. עם שמונה, תשעה, עשרה מנדטים, הוא רוצה להיות ראש ממשלה. לא משנה שמאה אחרים לא, לא הוא, אבל הוא רוצה, בסדר, אז הוא רוצה. אבל עם עשרה uh, מנדטים, אולי, אנחנו לא יודעים כמה באמת הוא יקבל, אבל זה גם לא משנה, גם אם... גם אם 5, 6, זה בעייתי, יאיר לפיד, רוצה להיות, יאיר לפיד רוצה להיות ראש ממשלה, אבל הוא אומר, אני לא אשב תחת לפיד, זאת אומרת, אני לא אתן את ידי לכך שלפיד יהיה ראש ממשלה. בסדר, לגיטימי, אם אתה רוצה להיות ראש ממשלה. ברור שאתה לא תיתן ללפיד, אתה הרי גם אומר שאתה לא תיתן לנתניהו, אותו דבר. אבל מה זה הובלת השמאל? הובלת השמאל, זה אומר, אני לא אתן ללפיד שמאל, זה נקרא הובלת השמאל. אבל הובלת השמאל זה לא אומר לא אשב עם שמאל, אלא רק הובלת השמאל. בית היום אומר בצורה ברורה את מה שאנחנו מדברים עליו כל הזמן, שהוא מוכן מבחינתו לשבת עם השמאל. קרי, לשבת עם מרץ, עם העבודה, עם כחול לבן, עם ליברמן, עם סער, הוא מוכן לשבת עם כל האנשים האלה בממשלה, שתהיה רק, רק לא נתניהו, רק לא הליכוד, רק לא... רוב מצביעי הימין. זה, זה מה שאמר היום בנט. חברים, לא אמר משהו אחר, אנחנו אה, לא יודעים מה יקרה בסוף. אלה הדברים אה, שהוא אומר. שלומית אה, ויינשטיין כותבת שבנט משקר. תראו, גם אם נפתלי בנט אה, אומר את הדברים לצורך מנדטים, אז אני חייב להגיד לך, שלומית ויינשטיין היקרה, שיש דברים שלא אומרים. לא אומרים לעם ישראל, אה, אני ימין, ואני ימין חזק, ואני מדבר בגדול, בתפיסת עולמי, כן? על ריבונות, נכון שעכשיו הוא מדבר על כלכלה, כלכלה. כל. אבל כשאני מדבר על ריבונות, כשאני מדבר על uh, ארץ ישראל השלמה, אני מדבר על מסורת ישראל, תורת ישראל, ימין, ימין על מלא מה שהוא קורא, יותר ימינה מהליכוד, כפי שבנט אומר, אני יכול להגיד שאתה תישב עם, עם אנשים שהם מהשמאל. אתה לא יכול לומר שום דבר. עכשיו, אם ניקח את ההגדרה הזאת <coughs> של לא בהובלת השמאל, בוא נגיד, נפתלי בן הוא ראש הממשלה. אז מי יושב איתו ביחד? לא הליכוד, מי יושב איתו ביחד? מרצ, לפיד, סער, כחול לבן, אם תעבור את אחוז החסימה, עבודה? איתם? איתם הוא יעשה ריבונות? איתם ישמרו על שטחי ארץ ישראל? ימנעו מהאיראנים לעשות מה שהם עושים עם ביידן? איתם? איתם? הם אומרים שהם נגד. הרי שם הרוב שם היו גם נגד... הוצאת הגז מהמים, אולי נתחיל להחזיר את הגז חזרה. איתם, מה אפשר לעשות איתם, עם החברה האלה? אנשים שוכחים פה, שעזבו רגע מחנה לא ביבי, רק לא ביבי, כן ביבי, בי, זה לא משנה, עזבו את המחנה הזה. בואו נדבר ימין מול שמאל. אז מה, אלה שהולכים לקלפי, אלה שהולכים לקלפי לשים את הפתק. עכשיו לא נכנס לשמות מי אתם הולכים להכניס או מה אתם הולכים אחד שיעשה מה שבא לו, מדינה חופשית דמוקרטית, אתה יכול לעשות. אבל להתווכח מותר לנו. להתווכח על הערכים, טובה עלינו. וכשאתם אולי קלפי, אגב, אומרים לי שיש קטיעות בסאונד כאן, יכול להיות שזה מהבייסבוק, אז אני לא יודע, אתם תגידו לי אחר כך אם זה בפייסבוק או בדוויזיה. אבל בכל מקרה, לקלפי, אתם שמים פתק לפי התפיסה שלכם. שמים פתק. לפי הרצון שלכם. האם אתם רוצים לראות כאן את ארץ ישראל... לש... לוותר על חלקי ארץ? האם אתם, אין תפיסות עולם, אג'נות השמאל? האם אתם מוכנים למשל למסתננים, לכל מה שקורה, שאף אחד לא יטען בזה? האם אתם מוכנים לתופעות האלה? האם אתם מוכנים למדינת כל אזרחיה? כל הטרללת הזאת שאנחנו עוברים, מורה אחד או שתי מיליון דברים אחרים. האם אתם מוכנים לכל הדברים האלה? כשאתם באים לשים את הפתק, אז אתם צריכים להחליט האם אני כאן או שם. זה לא... בי בי או רק לא בי. יש כאלה מה ש... שיש להם בראש, אבל כי אין לה את היתר. אבל עם אה, אה, תפיסה ברורה של דרך חיים, של תפיסת עולם, אתם שואלים את עצמכם את השאלות האלה. האם אנחנו נותנים את הכותל הרפורמים? האם אנחנו נותנים את ארץ ישראל? אנחנו מוסרים שטחים? אנחנו מוותרים על יהודה ושומרון? האם חיילי צהל פחות מעניינים לנו? אלה השאלות שאני תמיד הולך איתן, שאני מגיע לבחור. אני אף פעם לא אומר במי אני בוחר, כל אחד יכול לשער, לא שזה כל כך משנה מה אני בוחר, כל אחד משנה מה הוא בוחר בשביל, התוצאה משנה בסופו של דבר, אבל אני מגיע עם מטען כאשר אני מגיע לקלפי. לא בן אדם, לא שמות, מטען. מי הכי קרוב למטען שלי? היום, לצערי, למטען שלי כמעט אף אחד לא קרוב. אולי פה ושם מדברים, אבל לא בדיוק עושים. אבל עם המטען הזה אני בא ואני אומר, מי הכי קרוב למטען הזה? מי הכי קרוב? אתם תורידו לי רק את הווליום באוזנייה, כי אני כפול חברים שם בירושלים. אז עם המטען הזה אני מגיע לקלפי, ואז אני מסתכל, האם, האם אני מקבל משהו שקרוב לתפיסת עולמי? ואז אני שם את הפתק למה שהכי קרוב. כך אני רואה את זה. אגב, מי שבשמאל, שלא רוצה את כל הדברים שהזכרתי, שיצביע למי שהכי מתאים למה שהוא רוצה. כך זה עובד, כך זה צריך לעבוד. תצאו משמות, תצאו ממספרים. מי הכי קרוב כי בינגו, אין לאף אחד מאיתנו על בדיוק מה שאנחנו רוצים, זה חלק uh, מהחיים. טוב, uh, אני מבין שיש לנו קיטויים בשידור בטלוויזיה, עוד מעט נסדר את זה, גם באוזניה עושים לי פה פורפרה, עוד מעט גם את זה נסדר. וכשכותבים לי כאן ליברמן, ליברמן, חבר'ה, ליברמן הוא לא, הוא לא הסיפור של הבחירות האלה. Uh, יש בבחירות האלה שני סיפורים, סיפורים, מבחינתי. הראשון זה נפתלי בנט, שאנחנו מבינים שאם הממשלה הזאת תהיה על... חמישים ותשעה, שישים מנדטים, יצטרכו אותו כדי להכריע. אני בתפיסת עולמי חושב, או בהבנתי, חושב שנפתלי בנט בסופו של דבר יישב עם ימין ולא עם שמאל. היום הוא מדבר שמאל זה רע, זה לא נשמע טוב, אבל בתפיסת עולמי אני חושב שהוא מדבר ימין, אלא אם כן הוא יעשה העדפה אישית ויחליט מה עדיף לו להתקדם כדי מתישהו להגיע להיות ראש ממשלה, אני בטוח שגם נפתלי בנט בטוח שבבחירות האלה הוא לא יהיה ראש ממשלה. כך אני, אני בטוח, אבל... איך אתה מגיע ליעד, אתה צריך לדבר עליו. אתה לא יכול להגיד, אני <אח> אה, הולך היום לאכול בערב ברווז ואני מסתכל על ציפור, לא יודע, כל אחד עם הזה שלו. אבל שוב, צריך להסתכל על הדברים באמת כהווייתם. בנט מדבר היום כדי להשיג קולות, כי מהימין קשה לו להשיג, הוא רוצה להשיג ממחנה, אה, מה שהיה, המחנה המתפורר, או יותר נכון, המחנה שפורר, ראש הממשלה בנימין נתניהו של כחול לבן. את המחנה הזה... הוא משם רוצה לקחת קולות, אין לו הרבה אופציות אחרות, ושם גדעון סער והוא נלחמים על המגרש הזה. במגרש הזה יש אולי עוד איזה שניים, שלושה מנדטים מהימין, לא רואה את זה אחרת, אתם רואים גם את האנשים שנמצאים בשטח שלהם. אני מזכיר לכולם שנפתלי בנט כמעט סגר את אבואב, איש מפלגת העבודה, היו ביקורות, יכול להיות שבגלל זה הוא הסיר, את, הסיר אותו מהרשימה, אבל בשורה התחתונה... כשאתם מסתכלים על הדברים האלה, אתם מבינים שהמהלכים שהם עושים, אגב, זה לגיטימי, זו פוליטיקה. כל אחד שיבחר מה שהוא רוצה, אבל המהלכים שהם עושים זה כדי להשיג מנדטים. אישית, לי, אני לא, לא אוהב לראות ממשלת ימין, ימין, אם תקום, אם וכאשר תקום, וכבר אני מדבר על הפרמטר השני, של שלטעמי החשוב ביותר, אני לא ארצה לראות כאן ממשלת ימין שנשענת על בוחרים שבחרו שמאל, והכניסו אותם לממשלת ימין. מה כוונתי? לא הפריטטית-פתטית שיש עכשיו. אני מדבר על כך שאם בנט מקבל קולות, שואב קולות מהשמאל, אני לא אוהב לראות במפלג, ב ב ב בימין כזה, שיהיה אולי 61, 62, 63 מנדטים, 65 מנדטים, לא יודע כמה יהיה, אף אחד לא יודע. אני לא אוהב לראות שבתוכו או חלק מהקולות זה כאלה שבנט הבטיח להם שהוא בשמאל, והוא בסוף בימין. לא אוהב לראות את זה, כי זה לא השלם האמיתי. אבל לבנט אין ברירה. וכך הוא עובד כדי להשיג מנדטים, כי אחרת מה תגיד? למה אתה רוצה להחליף את נתניהו? מה הסיפור? כלכלה, כלכלה, כלכלה? הרי הסיפור הזה עומד להסתיים. אנחנו יודעים, נתניהו הוכיח לכולם שנים על גבי שנים של לדבר כלכלה ולפעול בכלכלה, הוא יודע. מדינת ישראל היא מעשר המדינות. הגדירו את זה בעיתון הארץ לפני כמה ימים. מישהו שלח לי את זה, והסתכלתי וקראתי. וזה כתבו על זה גם בעולם, שישראל היא ב... שהצליחה להשיג חיסונים בפני כולם, כי היא מהמדינות העשירות, הגדירו אותה בעשר המדינות היציבות והעשירות בעולם. אז מה צריך לתקן פה בכלכלה? אפשר לשפר, אפשר לשדרג, אפשר להוסיף, אבל הכל... להגיד שהכלכלה שלנו הרוסה, זה כמו אותו קשקוש שהיה של אדון כחול לבן, בני גנץ, זה עם האוזן, אתם זוכרים. שאמר שצריך לטפל פה, אתם זוכרים מה הוא אמר בשבועיים שלושה לפני הבחירות הקודמות? אני אתקן את מערכת הבריאות. בסופו של דבר אפילו שר בריאות הוא לא ביקש, כי הכל היה בלוף. ואנחנו רואים בקורונה הזאת שמערכת הבריאות של ישראל היא מהטובות בעולם, היא לא הטובה ביותר בעולם. אנחנו רואים את זה, זה מוכח, ולאו דווקא בגלל חיסוני הקורונה, היא בגלל כל ההתנהלות. מוטי טלח שואל אותי שאלה טובה. רגע, לפני מוטי, לפני השאלה שלך, אני רואה אותה, אני שומר אותה כאן. לא אשכח אותה. הפרמטר הנוסף שרציתי לדבר עליו זה הציונות הדתית. חברים, הבחירות האלה, אמרתי את זה לפני חודש, ואמרתי את זה עוד לפני שנפטל, שלפני שסמוטריץ' התחבר עם בן גביר, הציונות הדתית היא באמת הברומטר, או אפשר לומר, לשון המאזניים של הבחירות האלה. אם הציונות הדתית תצליח לעבור את אחוז החסימה, ואני אומר את זה שוב, לא בטוח שזה נכון שהיא תעבור את אחוז החסימה, לא בטוח שזה יקרה. שום דבר לא בטוח, חברים. אתם יודעים, כשאתם רואים בסקרים, חמישה מנדטים, ארבעה, שישה, אין לזה, אי אפשר לדעת אף פעם עד ליום הבוחר, עד לתוצאות האמת, כולל הזיופים. אי אפשר לדעת. ואני אומר כולל הזיופים, כי תמיד יש פה זיופים. אז אולי הפעם יהיו פחות, אבל זיופים יהיו. ובשורה התחתונה, צריך לשים את הדברים על השולחן. הציונות הדתית, אם היא עוברת, עם חמישה מנדטים, שישה והיא כבר התחבר לו, כבר התחבר לו, היא משלימה 60 מנדטים, אפילו 59. אני לא רואה פה אופציה שבנט לא לוקח את עצמו, עושה דאווינים בהתחלה, עושה רעש, אבל נכנס לממשלה הזו, גם מקבל תפקידים בכירים, וברור שזה עדיף לעם ישראל מאשר כל אחד אחר, שהם ממפלגות אחרות. יקבל תפקידים בכירים, יעשה בסופו של דבר את הכניסה הזאת, וזה למה? כי הוא יודע שנתניהו יוכל לגנוב, או מהמפלגה שלו, או ממפלגות אחרות, מישהו שם שהוא על מרכז ימין כזה, שיבינו שהם גמרו את הקריירה. אם זה ממפלגה של כחול לבן, שאולי יישאר שם איזה מישהו אחד כזה, ככה על, על ארבעה מנדטים, שיבין, שתשמעו, אנחנו כבר גומרים את הקריירה, זו פעם אחרונה שאנחנו נשב בממשלה, או דברים כאלה, ולכן פה השיקולים הפוליטיים יהיו מאוד מאוד ברורים, כאשר, כאשר האנשים שיושבים עם נפתלי בנט ילחצו עליו כל הזמן להיכנס לממשלה, וזה ברור לכולם. לכן, מצד אחד זה משחק אה, פוליטי, שבנט משחק בו, ואם הוא, אם, אם הוא שחקן טוב, אז אנחנו נדע את זה רק בסוף הבחירות, אנחנו לא יכולים להמר לפני. לבנט היו בעבר הימורים שהיו פחות טובים. ההימור המרכזי הגרוע ביותר שלו היה שהוא פירק את הבית היהודי והלך להרפתקת ימין חדש, והוא קיבל משהו חדש, שאמר לו, אתה לא עובר את אחוז החסימה, לא אתה ולא איילת אה, שקד. אני מזכיר לכם שבתקופה הזאת הוא ושקד. היו למעלה, הכי גבוה שהם היו עד היום, מבחינה ציבורית, כי הוא בא כשר ביטחון. הם באו ממקום מאוד מאוד גבוה, והציבור אמר להם לא. אמר להם לא, הם לא עברו את אחוז החסימה, זה פשוט היה מביש לראות את זה אז. אז צריך לזכור את הדברים האלה של מי שרק לפני שנה לא עבר את אחוז החסימה, מדבר היום על ראשות הממשלה. אז אם נשמע לכם הזוי שבני גנץ מדבר עוד על ראשות ממשלה, חליפי, ואני, וכל השטויות, אז תסתכלו על זה באמת בצורה הזאת. צריך לומר את האמת, רוב עם ישראל יודעים מה הוא בוחר, מה הוא רוצה לראות, והוא רוצה ממשלת ימין על מלא, אגב, כולל נפתלי בנט, אל תתבלבלו, כולם רוצים את זה ביחד, בסופו של דבר זה הדבר הכי טוב, שבאמת יהיה כאן ימין על מלא. אבל שוב, לשון המאזניים זה סמוטריץ' את בן גביר, כי אם המפלגה הזאת לא תעבור, נתניהו בבעיה, מחנה הימין בבעיה, אני לא אומר רק נתניהו, מחנה הימין בבעיה. אם הם יעברו, תהיה בעיה למי שלא יצטר קרי בנט, אני לא רואה אפשרות שהוא לא יעשה את זה. כך אני רואה את הדברים. יש גם אפשרות פחות ריאלית, שגם עם סמוטריץ' לבד יעברו 61, אבל קשה לראות את זה כרגע, לפחות על פי ההיגיון, אני לא מדבר על פי המספרים. אז מוטי טל, אחרי, את השאלה הטובה שלך, עוד מעט אני אגע גם בזה. הפסקונת צרצרה, ומיד חוזרים. עשרים לייב, חזרנו, חזרנו חברים יקרים כאן לתוכנית שלנו כאן בערוץ עשרים וגם בדפי הפייסבוק של חדשות 0404 04 וערוץ עשרים. השאלות שלכם כאן, הבטחתי את השאלה של מוטי טלח, יקירנו, ששואל כך, מה הסטטוס של חקירת פרשת המימד החמישי, איפה זה עומד כרגע? זאת שאלתו. התשובה, מוטי טלח היקר, בגוף השאלה, עומד. איפה זה עומד כרגע? עומד, לא עושים שום דבר. למה? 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 כי יש בישראל את המושג הזה שנקרא גרון. גרון. אתם מכירים אותו ממנדלבליט שתופסים אותו בגרון? שמעתם ממנו, לא אני אומר, שמחזיקים אותו בגרון. המניאק הזה שמחזיק אותו בגרון, ככה אני מצטט אותו, ככה הוא אמר על שי ניצן. גרון, גנץ, אתה תעשה מה שנגיד לך, כי אם לא, <קקק> יש חדר חקירות. הרי זו אחת הפרשות... המושחתות ביותר, באמת, של פוליטיקאים בישראל. אחת הפרשות הכי מושחתות. לסגור על דיל של מיליונים, מיליונים, עם חברה שאין לה מוצר בכלל, שהכול בכאילו, ללא מכרזים, ללא שום דבר. ארבעה מיליון כבר עברו. הכסף שלנו, הרי זו משטרת ישראל, זה כספי ציבור. קומבינות, ולא חוקרים. אין חקירה. אין. מבקר המדינה כתב על זה דוח חריף, אבל הוא גם יש לו עניינים, ככה זה נראה לכאורה, פוליטיים, אז הוא ככה, לא, הוא לא רשם המלצה בצד לחקור את גנץ. לא, כי זה לא איתי מה זה. גנץ היה בשיא התרוממותו הפוליטית, אז למה שנפריע לו? מה פתאום? ועכשיו, גם עכשיו צריך אותו, כי אולי הוא יצליח, אולי, בין הממשלות לעשות משהו? אולי? אולי מה, כל מי שיכול להפריע לנתניהו? גרון, מפלגת גרון, אנחנו יודעים איך זה עובד כך. אז מוטי טלח, איפה זה עומד? עומד. אף אחד לא עושה שום דבר, אני רואה שגם קיבלת לייקים אה, מהצופים על השאלה שלך. אה, אתי עשתה לך לייק, וגם אתה, אני רואה פה גם, אז בסדר, אה, טוב, בוא נראה מה עוד אה, יש כאן בתגובות. צבי שחר כותב כך, ליאת בן ארי לא החזירה את המצב לקדמותו, היא כיסתה את הבית ביוטה להסתיר את החריגה המהותית. לא, היא לא צריכה לכסות, צבי יקר, מה היא צריכה לכסות? למה היא סופרת מישהו? הם סופרים מישהו? אכפת לה מה שאתה אומר עליה? אז נכון, אכפת לה ברמה הזאת שהחשיפות שה והפרסומים וכל הבלגן שעשינו, כנראה את בראשי שחשפה את זה, וכל יותר המשך הבלגן שעשינו, התמונה שאני השגתי אז שהיא סוגרת, אוטמת משהו, יחד עם עוד דבר, ופרסמנו את זה ב-0404, אז הדברים האלה באמת הביאו למצב הזה שהיא... פרקליט מדינה ידע, משנה לפרקליטת, המדינה הבינה שהיא לא יכולה להתמודד לתפקיד, זה נגמר, כי ועדת איתור היא לא יכולה לעבור מי שעושה עבירות. אבל אתם מדברים איתי על המצב בקדמותו? מה קורה עם מושב חירות שלה? מושב חירות שלה? 16 16 וחצי שנה, עד היום, העבירה נמשכת, יש שם כמה וכמה עבירות. הרבה יותר גרוע מראש העין, חברים, הרבה יותר גרוע מראש העין, שם הסיפור עוד לא נגמר אגב, שתדעו. אז זה בעניין הזה של גברת ליאת, אין לי מושג, ב� אתה אומר יוטה, אין לו מושג על מה אתה מדבר בכלל. היא אכפת לה בד יוטה, לא יוטה, אכפת לה מה רואים או לא רואים. זה לא מעניין אותם, כי יש להם תשובה מאוד פשוטה. אין לי מושג. עכשיו, אני לא יודע אם יש שם בד יוטה או אין, אבל אם יש וישאלו אותה מה זה, היא תגיד, אין לי מושג. לא יודעת. תשאלו את בעלה, ראינו את החקירה שלו גם. הוא גם יגיד, אין לו מושג. אין לו מושג. אז ככה זה עובד, חברים. אז זהו, אז אנחנו ממש לפני סיום התוכנית הזאת. אז קודם כל, תראו איזה קצר זה טס פה, החצי שעה הזאתי עפה לה, טסה לה. הערב תהיה לכם עוד חצי שעה, איתי אני אמשיך לבלבל לכם את המוח, יחד עם שפטל וחג'בי, גם הערב נהיה בקיסריה. אתם מוזמנים גם לשם, מי שנמצא באזור, ככה להרים איתנו כוס לחיים של חג הפורים, ואנחנו לא נעשה ונהפוך הוא, אנחנו הולכים לדבר על העניינים כפי שהם. אז זהו, חברים יקרים, עד כאן התוכנית שלנו, לייב 2020 20 לייב. תודה לכל מי שצפה, ושוב, בערב האולפן הפתוח מקיסריה, שפטן חג'בי ועוד ים תוכניות שיש לנו לאורך כל היום בערוץ 20. צפו, תהנו ורק תהיו בריאים. לכו להתחסן, ביי.